שלום. בסרטון היום אנחנו ממשיכים לעסוק במשוואה לינארית מסדר שני וגם ומעלה, במקדמים קבועים לא הומוגנית, וננסה לסכם את האפשרויות השונות לגבי ניחוש מושכל של הפתרון הפרטי. ולפני ניקח רשימה של משוואות וננסה לדבר עליהן. משוואה ראשונה, y תגיים פלוס 3y תג, מינוס 4y שווה ל-x. x זה האיבר הלא הומוגני. כדי להתייחס לפתרון של המשוואה הלא הומוגנית, אנחנו חייבים להגיד משהו על פתרון המשוואה ההומוגנית. ובכן, פתרון המשוואה ההומוגנית במקרה הזה, y שווה e באלפא x, ההצבה שאנחנו מכירים, תוביל אותנו לקשר הבא, שאלפא פלוס 4 כפול אלפא מינוס 1 שווה ל-0, וזה יוביל אותנו לכך ש-y הומוגנית יהיה מורכב משתי הפונקציות, האחת מינוס e במינוס 4x, והפונקציה השנייה תהיה e בפלוס x. עם שתי הפתרונות הללו, אנחנו יכולים עכשיו להסתכל מחדש על הכוח החיצוני, וכמו שראינו בסרטונים הקודמים, אנחנו צריכים לדעת האם הכוח החיצוני כולל את אחד מהפתרונות האלה, או לא כולל אותם, וכך הלאה. אם כן, במקרה הראשון אנחנו רואים שהכוח החיצוני f של x שווה ל-x, x איננו כולל אף אחד מהפתרונות הללו, ולכן צורתו של הפתרון הפרטי תהיה a כפול x, שהוא הכוח, פלוס הנגזרות. הנגזרת של ax פלוס של ax היא b. b גם היא פונקציה של קבוע. כלומר, יש לנו פה a כפול x בחזקת 1 פלוס b כפול x בחזקת 0, וזהו, נעצרים, אין נגזרות נוספות. זוהי צורתו של הפתרון הפרטי, את זה מציבים במשוואה וכך מתקדמים. אחרי שהבנו את העיקרון הזה, ניקח סדרה נוספת של משוואות, אשר החלק השמאלי שלהם יהיה זהה בכולם, ומה שיהיה שונה זה האיבר באגף ימין. כאן יהיה קוסינוס 2x, כאן יהיה e במינוס x פלוס x, כאן יהיה e בחזקת x, וכאן יהיה x כפול e בחזקת x, המשוואה עצמה זהה. כמובן שפתרון ההומוגנית זהה בכל המשוואות הללו, ולכן אנחנו יכולים לבוא ולומר שגם כאן וגם כאן וגם כאן וגם כאן, פתרון ההומוגנית זהה. אי לכך, נתבונן עכשיו בצורתו של הפתרון הפרטי. עבור המשוואה מספר 2, f של x שווה קוסינוס 2x, אין קשר לפתרונות ההומוגנים, ולכן צורתו של הפתרון תהיה a כפול קוסינוס של 2x, קוסינוס של 2x, ונגזרותיו פלוס b כפול סינוס של 2x, וזהו, מכיוון שכל נגזרת נוספת תשאיר אותנו עם אחת משתי הפונקציות הללו, ולכן כל מה שנשאר זה לחשב את הקבועים. המקרה השלישי הוא e במינוס x, לכאורה עלול לבלבל, כי זה דומה ל-e בחזקת x בפתרון ההומוגני, אבל e במינוס x ו-e בחזקת פלוס x זה שתי פונקציות שונות לחלוטין, ולכן e במינוס x צריך לקבל את הטיפול שלו באופן של a כפול e במינוס x, ואין איברים נוספים כי הנגזרת חוזרת לאותה פונקציה. וכאן בא האלמנט החדש יחסית, ביחס לסרטונים הקודמים, שבאגף ימין יש לנו סכום של שתי פונקציות, והפתרון הוא שכל פונקציה מקבלת את הטיפול שלה בנפרד, וכל פונקציה משווים אותה לפתרונות ההומוגן. לכן e במינוס x מקבלת מענה על ידי a e במינוס x, והפונקציה x, כמו במקרה מספר 1, מקבלת את המענה שלה, ולכן אנחנו כותבים שכאן יש bx פלוס c כפונקציה ונגזרותיה של x. בדוגמה מספר 4 מתחילה להיות מעניינת, מפני ש-e בחזקת x ככוח חיצוני זה אחד משני הפתרונות ההומוגנית, וכבר ראינו במקרים קודמים שאנחנו נכתוב כאן a כפול x, כלומר אנחנו נעלה רמה אחת כדי לייצר פתרון יותר גבוה מהפתרון ההומוגני שפותר רק את ההומוגני. אז AX
e בחזקת x פלוס b כפול e בחזקת x, שזאת הנגזרת. אבל את הנגזרת הזאת אנחנו לא צריכים, מכיוון שהיא מחזירה אותנו לפתרון ההומוגני שאנחנו כבר מכירים. ולכן את הפתרון הזה נמחק, ואנחנו יכולים להסתפק באיברים הללו. האיבר הבא, כאן יש לנו x כפול e בחזקת x, הייתה דוגמה דומה בסרטונים הקודמים. גם כאן יש לנו מעל לפתרון ההומוגני e בחזקת x, יש לנו x כפול e בחזקת x, ולכן לפתרון הפרטי צריך לעלות עוד קומה, ולכן כאן יהיה a כפול x בריבוע e בחזקת x, ולהתחיל לגלגל את הנגזרות. נגזרת 1 פלוס b x e בחזקת x, והנגזרת הבאה באופן תיאורטי זה c כפול e בחזקת x. אבל c כפול e בחזקת x הלא הוא הפתרון ההומוגני שאנחנו כבר מכירים, ולכן אפשר למחוק אותו ולהסתפק בשני האיברים הללו ואותם להציב, כמו שראינו דוגמה בסרטון קודם. אלה חמש הדוגמאות שמתייחסות למשוואה הראשונה, וניתחנו אותם לאור הפתרונות של המשוואה ההומוגנית של המשוואה הראשונה. נעבור עכשיו למשוואה אחרת, נכתוב כאן y תגיים פלוס 4y תג פלוס 4y שווה ל-e בחזקת מינוס 2x. כאשר ניגש לפתור את המשוואה הזאת, נתחיל כמובן עם המשוואה ההומוגנית, נקבל כאן שיש לנו אלפא פלוס 2 בריבוע שווה ל-0, וזה אומר שיש לנו שני פתרונות זהים, וראינו כבר בפרק של פתרון של משוואות הומוגניות, שבמקרה הזה y הומוגני יצטרך לעלות חזקה, כלומר, האיבר אחד יהיה e במינוס 2x, אבל באיבר השני נצטרך לקחת x כפול e בחזקת מינוס 2x. זה אומר שעכשיו בבואנו לטפל ב-e בחזקת מינוס 2x, לא יספיק לנו לכפול ב-x, אלא אנחנו נצטרך לכפול ב-x נוסף, בגלל ש-x כפול e במינוס 2x זה אחד הפתרונות של ההומוגנית בגלל כפל השורשים. ולכן זה אומר שהניחוש יהיה a כפול x בריבוע e במינוס 2x, ועכשיו אנחנו אמורים להתחיל לגזור אותו. הנגזרות העקרוניות של הפונקציה הזאת הן b כפול x e במינוס 2x פלוס c כפול e במינוס 2x. אלה הפונקציות החדשות שעשויות להיווצר כתוצאה מהנגזרת הזאת. אבל כשאנחנו מסתכלים, אנחנו רואים ש-x כפול e במינוס 2x זה הפתרון ההומוגני הזה, ולכן זה יורד מהפרק. הוא כבר קיים, ולכן הוא לא ייתן לנו אינפורמציה חדשה. והוא הדין לגבי האיבר הזה, c כפול e במינוס 2x, גם הוא כבר קיים כמו ההומוגני השני. ולכן בעצם צורתו של הפתרון הפרטי היא a כפול x בריבוע e במינוס 2x, ואת זה מציבים הלאה. משוואה הבאה, y תגיים פלוס y שווה ל-e בחזקת x. במקרה הזה נפתור את המשוואה ההומוגנית ונקבל אלפא בריבוע פלוס 1 שווה ל-0. זה אומר שאלפא מרוכב, ואם אלפא מרוכב ראינו בעבר שהפתרון הוא ש-y הומוגני הם שתי הפונקציות הטריגונומטריות, פונקציה אחת היא קוסינוס x, והפונקציה השנייה היא סינוס x. כל אחת מוכפלת בקבוע שלה וכך הלאה. ולכן זה אומר שכאשר אני בא לחשב פתרון פרטי למשוואה הזאת, אין לי שום בעיה, e בחזקת x ככוח חיצוני, אין לו קשר לפונקציות הללו, ולכן הפתרון הוא מאוד פשוט, a כפול e בחזקת x, והנגזרות משאירות אותנו עם e בחזקת x, ולכן זוהי צורתו של הפתרון הפרטי. ניקח את אותה משוואה ועם איבר עם כוח חיצוני אחר שיהיה הכוח החיצוני הבא, סינוס x פלוס e במינוס x.
כאן אנחנו נתקלים בעובדה שבה האיברים כאן, סינוס X, בכוח החיצוני, זה אחד מהפתרונות ההומוגנים. וכאשר זה אחד מהפתרונות ההומוגנים, אין מנוס אלא מלהדביק לו X, בדיוק כמו שעשינו בפונקציות אחרות, מדביקים X לסינוס X. זאת אומרת שהניחוש המושכל יהיה כזה, A כפול X סינוס X, פלוס הנגזרת שלו. כשאני גוזר את הדבר הזה, אני מתחיל לקבל את הפונקציות הבאות, פלוס B כפול X קוסינוס X, ונגזרות נוספות הן פלוס C סינוס X פלוס D קוסינוס X. אלה הצורות הפונקציונליות שמשתלשלות כנגזרות מהפונקציה A X סינוס X, כאשר כל הסיפור פה התחיל מה-X שבו כפלתי את הפתרון ההומוגני ביחס ל-F של X. אבל כשאני מסתכל על הדבר הזה אני אומר כך, איזה פונקציות בעצם אני לא צריך כי הן קיימות? סינוס וקוסינוס. שתי הפונקציות הללו הן מופיעות בפתרון ההומוגני, ולכן אפשר לוותר עליהן כי הוא יופיע ממילא במשוואה. אז זה יורד מהפרק וזה יורד מהפרק. עד כאן הטיפול בסינוס X. בנוסף לכך יש לנו פלוס E במינוס X. E במינוס X לא מפריע לנו מפני שהוא לא אחת מהפונקציות הללו, ולכן אותו אנחנו מטפלים בדרך הרגילה. נוסיף איבר E כדי לשמור על רצף הקבועים הפורמלי שהתחלנו איתו, פלוס E כפול E במינוס X. הנגזרת של זה נשארת גם כן במרחב של E במינוס X, ולכן זו הצורה של הפתרון. עד כאן משוואות מסדר שני. כפי שאמרתי, השיטה הזאת טובה גם לסדר גבוה יותר. ניקח כמה דוגמאות, שבעצם אומר שוואנס אנחנו יודעים את הפתרון ההומוגני של משוואה לינארית מסדר גבוה, מישהו נתן לנו אותו, אנחנו יכולים לנחש מה יהיו הפתרונות של הלא הומוגנית. אז ניקח כאן y שלושה תגים, y שלושה תגים פלוס שלושה y תגיים מינוס 4y שווה ל-x כפול e במינוס 2x. עכשיו, כפי שאמרתי, אין לנו יומרות לפתור את משוואה מסדר שלישי שנוצרת כשאנחנו מציבים y שווה e בחזקת alpha x ומקבלים משוואה מסדר שלישי, אלא צריך להיות לנו מידע נוסף, חבר טלפוני וכך הלאה. אז בואו נאמר עכשיו שבמקרה הזה y הומוגני, המידע שאני מדליף לכם זה e בחזקת x פונקציה אחת, e בחזקת מינוס 2x פונקציה שנייה, ו-x כפול e במינוס 2x פונקציה שלישית. אלה שלושת הפונקציות שמרכיבות את הפתרון ההומוגני. אי לכך ובהתאם לזאת, כשאנחנו באים ורואים כוח חיצוני x כפול e במינוס 2x, הוא מופיע כבר כאחד הפתרונות. אבל כפי שאנחנו רואים, הוא גם מופיע כאן בפתרון בפתרון ההומוגני, והוא גם מופיע ב-f של x, ולכן המענה לדבר הזה שאנחנו צריכים להעלות עוד קומה מעל המכפלה של השניים. יש לנו גם x כאן וגם x כאן, אז יש לנו כבר את ה-x בריבוע, הוא מובנה בתוך המערכת הזאת, וכדי לקבל פתרון פרטי ללא הומוגני צריך להעלות קומה נוספת, ולכן הפתרון יהיה a כפול x בשלישית, e במינוס 2x פלוס b כפול x בריבוע e במינוס 2x, אוקיי? פלוס איברים נוספים, אבל לא נכתוב אותם מפני שאנחנו יודעים שכל האיברים הבאים יהיו מהצורה x כפול e במינוס 2x או איבר ללא x עם e במינוס 2x, וזה כמובן למעט הפתרון שבכלל לא שייך לקבוצה הזאת של e בחזקת x. אז לכן כאן כל האיברים שלכאורה יכולים לבוא בחשבון
הם לא קיימים כי כבר יש לנו אותם. שני האיברים החדשים זה x בשלישית שעלה למעלה, והאיבר b כפול x בריבוע e במינוס 2x שהוא גבוה בחזקתו מהדבר הזה, ואת זה מציבים וממשיכים הלאה. על אותו משקל ניקח נגזרת אפילו יותר גבוהה. y נגזרת שישית מינוס y נגזרת רביעית שווה ל-x בריבוע. משוואה תמימה, נגזרת שישית, נגזרת רביעית, נורא נחמד. ומישהו אמר לנו שהפתרון ההומוגני למשוואה הזאת צריך להיות כמובן משוואה מסדר שישי, אז צריכים להיות שש פונקציות שכל אחת מהן מוכפלת בקבוע. אז שש הפונקציות שמופיעות בפתרון ההומוגני, שוב זה נתון מידע חיצוני, לא פותרים. המידע החיצוני אומר שזה x בחזקת 0, פסיק, x בחזקת 1, x בחזקת 2, x בחזקת 3, ושתי פונקציות אקספוננציאליות, e בחזקת x ו-e בחזקת מינוס x. עכשיו, אלה הם הפתרונות, ועכשיו אנחנו צריכים לנחש את צורת הפתרון הפרטי. אז כמו בדוגמה הקודמת, אנחנו רואים שכאן בכוח החיצוני יש לנו x בריבוע, כאן בפתרון ההומוגני בחזקות של x שהן רלוונטיות להשוואה יש לנו x בשלישית, ולכן כדי להתגבר על ה-x בריבוע ועל ה-x בשלישית יחד אנחנו צריכים פונקציה x בשישית. פה חזקת 2, פה חזקת 3, ביחד זה 5, אנחנו צריכים לטפס עוד קומה, ולכן הניחוש המושכל יהיה a x בשישית, כמובן הנגזרות שלו b כפול x בחמישית, פלוס c כפול x ברביעית, פלוס, אז קודם כל נסמן את x בשישית, כי זה האיבר הכי חשוב, כי הוא בראש מוליך את הטור, אבל לגבי הנגזרות הבאות, שהן יהיו x בשלישית, x בריבוע ומטה, הן כבר מופיעות בפתרון ההומוגני, לכן הן ממילא כבר יופיעו כשנעשה את חשבון החזקות, ולא צריך אותן, ולכן אנחנו מסתפקים בחזקות האלה עד חזקה רביעית, כמו שאמרנו, עד שנעצרים. לסיכום, שתי הערות חשובות. בואו ניקח מצב שלא משנה מה המשוואה באגף שמאל, יש לנו באגף ימין קוסינוס x כפול סינוס 2x. ובואו נאמר לצורך הדיון שמישהו גם כאן הדליף לנו ש-y הומוגני שווה לקוסינוס x פונקציה אחת, וסינוס 2x היא הפונקציה השנייה. לכאורה, כשאנחנו רואים את הדבר הזה, אנחנו יכולים לבוא ולהגיד, זה דומה למקרים הקודמים, במובן הזה שכל אחת מהפונקציות ההומוגניות מופיעות, אבל כאיברים בתוך הפונקציה הזאת, וזה מאוד מפתה להמשיך את העיקרון ולכפול ב-x, ולכתוב כאן אולי x קוסינוס x. ובכן, החידוש של הדוגמה הזאת שלא. מפני שקוסינוס x סינוס 2x היא פונקציה חדשה. היא לא הפונקציה קוסינוס והיא לא הפונקציה סינוס. היא מכפלה שלהם, אבל ביותה מכפלה שלהם ולא קומבינציה לינארית, היא פונקציה חדשה לחלוטין, ולכן אין צורך להדביק ב-x, זה לא יעזור. ולכן במקרה הזה הפתרון, הניחוש המושכל יהיה a כפול קוסינוס x סינוס 2x, זוהי הפונקציה החדשה ו-as is אנחנו משתמשים בה, פלוס כמובן הנגזרות, ואני לא אפרט כאן את כל הטור כי יש פה נגזרות שצריך לעסוק בהן, אבל החידוש כאן הוא שלא נתבלבל שמכפלה של פונקציות, גם אם הן שתי הן מופיעות בפתרון ההומוגני, זו פונקציה חדשה ולא צריך להתייחס אליהן בתור פונקציה שכבר מופיעה, זה רק כשיש מכפלה ב-x, לא כשיש מכפלה בפונקציה טריגונומטית אחרת. דוגמה דומה, בואו נניח גם כאן שלא משנה מה קורה באגף שמאל, כאן יש לנו x כפול קוסינוס x, אוקיי? וגם כאן
ה-Y הומוגני, מישהו אמר לנו שזה אותו דבר, קוסינוס X כפול סינוס 2X, זה מקרה שונה מהקודם, מכיוון שפה מה שכופל את הקוסינוס זה לא פונקציה טריגונומטרית אחרת, אלא כופל אותו X. וכשיש כפל ב-X, כמו שראינו בהגדרות של כל המקרים של משוואות הלא הומוגניות, מכפלה ב-X, אנחנו כן מתייחסים אליה כמשהו שאנחנו מעלים את החזקה, ולכן כאן, במקרה הזה, אנחנו כן נכתוב AX בריבוע כפול קוסינוס X פלוס הנגזרות. למה כתבנו X בריבוע? מכיוון שיש לנו קוסינוס X בהומוגני, X קוסינוס X בכוח החיצוני, ולכן הפתרון הפרטי בניחוש המושכל צריך להיות חזקה אחת מעל, כי בחזקות של X שמוכפלות בפונקציות, אנחנו עושים את זה, בפונקציות אחרות שמוכפלות אחת בשנייה, אנחנו לא עושים את זה. סיכומו של דבר, ראינו שבעצם בכל הדוגמאות הללו, כשאנחנו ניגשים לנחש את הפתרון, חשוב מאוד לדעת כמו שצריך את הפתרון ההומוגנית ולנתח אותו, לפני שאנחנו באים להגדיר את צורתו או את האפיון של הפתרון הפרטי. ולכן הלקח הוא הייתי אומר, המפתח להצלחה זה פתרון נכון של המשוואה ההומוגנית. אסור לזלזל בה, מכיוון שאם טועים בפתרון המשוואה ההומוגנית, אז כל בניית הפתרונות הפרטיים יכולה להשתבש אם פספסנו את הדבר הזה. אז עד כאן לגבי טיפים, מקרים ותגובות, של פתרונות פרטיים למשוואות לינאריות מסדר שני ומעלה עם מקדמים קבועים לא הומוגניות. תודה רבה.